אנחנו בפעם האחרונה לפני שהתעסקנו בכל דיני החנוכה עסקנו בהלכות תפילה ולמעשה אחד הדברים שצריך לשים על לתת עליהם את הדעת בתפילה זה אחד הדברים שצריך לתת עליהם את הדעת בתפילה זה הקדיש והקדושה והאמנים. בואו נתייחס רק רגע לכל העניינים הללו בפרוטרוט בסייעתא דשמיא. אז קודם כל נדבר על דיני הקדיש. קדיש אינו נאמר אלא בעשרה. קדיש זה אחד מהדברים שבקדושה, דברים שבקדושה פירושו של דבר שניהם הנאמרים פחות מעשרה. קדיש, קדושה, חזרת השעץ, בריחו, ברכת כהנים, קריאת התורה, כל הדברים הללו נקראים דברים שבקדושה שאינם נאמרים בפחות מעשרה. אי אפשר להגיד קדיש בשמונה או בתשע, או אפילו בתשע גדולים ואחד קטן, לא מצטרף. תשע גדולים ואישה, לא מצטרפת. דווקא תשעה גדולים, גדול מגיל 13 שנים ויום אחד, נחשב לגדול. צריך לשים לב, לפעמים יש תשע בבית הכנסת, ויש עוד אחד. מי זה האחד הזה? קטן עם תפילין, אבל הוא קטן. פעמים שמחנכים את הקטן לפני הבר מצווה להניח תפילין, חודש חודשיים לפני, בבית הכנסת רואים תפילין, סופרים אותו, מה אתה סופר אותו? צריך אותו ילד או אבא שלו להודיע לאחרים, תדעו לכם, זה אין לו בר מצווה, שלא תצרפו אותו. אחר כך, זה צרה צרובה. עושים קדיש בלי מניין, וזה דבר חמור. טוב. הקדיש, זה אחד מהדברים שהוא שבח עצום ונורא. עצום ונורא. ועד כדי כך שאומרים התוספות, וכך הביא גם בספר קולבו, גדולי הראשונים, שהקדיש נאמר בלשון ארמי, בגלל שהוא שבח כל כך גדול, ומלאכי השרת מתקנאים בנו, לכן אומרים אותו בארמי כדי שהם לא יבינו, כי הגמרא אומרת, מסכת שבת, אין מלאכי השרת מבינים בלשון ארמי. תארו לעצמכם כמה גדול הקדיש, ששם אנחנו מראים שאנחנו יותר גדולים ממלאכי השרת. לכן, ייזהר אדם בקדיש. מי צריך להיזהר? מי ייזהר? בין השומע ובין האומרו. מרן כותב בשולחן ערוך, מצווה לרוץ לשמוע הקדיש. שמעתם? לא רק שאתה נמצא במקום, אפילו אתה נמצא לגבעה לבעלה, אתה יודע שעוד רגע הולכים להגיד קדיש, רוץ, שמע קדיש. יש לזה כוח גדול ועצום. אוקיי, אז יש שני אנשים שצריכים להיזהר בקדיש, שזה גם האומר וגם השומע. בואו נתייחס רק רגע לאומר קדיש. האומר קדיש צריך להבין שהוא הולך עכשיו לשבח את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו ותעלה לעד. אתה משבח את המלך, משבח אותו כמו שצריך. תעשה צחוק. אז תגיד את המילים קודם כל כתקנן. דבר שני, תשים לב לומר את הקדיש בקול שישמעו אותך. כן? דבר שלישי, תמתין כדי שהציבור יענה. אז ככה, התגדל. מה זה התגדל? התגדל והתקדש והתקדש. שמה רבה, שמה שמו רבה, שמו הגדול. או פירוש שני, התגדל והתקדש, שמה רבה, פירוש שני שהביאו בתוספות מסכת פרחות דף ד', שמה רבה, שם, חלקים את המילה שמה לשניים, שם יודקה רבה, יהיה גדול. מה זה? כתוב בתורה, שרק אחרי מלחמת עמלק, קדוש ברוך הוא אומר, לנו בפרשת, סוף פרשת כי תצא, פרשת קריאת עמלק שקוראים לפני פורים. שם זה כתוב במחייה של עמלק. כתוב, כיד על כסייה מנחמה לאדוני בעמלק מדור דור. מה זה כיד על כסייה? מה זה כס? ומה זה יוד כה? יוד כה זה חצי שם. שם השם זה יוד כה וו כה. למה אתה אומר כיד על כס? כס חסר א' מכיסא. יא חסר וו כה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשבע שאין שמי שלם ואין הכיסא שלי שלם עד שימחש זרעו של עמלק. אז חסר לנו בשם השם, מה חסר לנו? וו כה. נכון? ובכיסא מה חסר? א'. טוב.
אבל חסר לנו משם השם ווקה. מה אנחנו אומרים? גדל והתקדש שם, שם יוד קה שיגדל, שימחז הראש של המלאק ולא יהיה יוד קה, יהיה יוד קה ווקה. אז מה אני אומר? גדל והתקדש, גדל והתקדש שם, השם יוד קה שיגדל ויהיה יוד קה ווקה. זה פירוש שני. אז פירוש ראשון, שמו הגדול, שם שמו הגדול רבה. או פירוש שני, טוב לכוון לשניהם, ככתבו הפוסקים. לא משנה, בין כך ובין כך, שאדם ישים לב מה הוא אומר. בעלמה, גדל והתקדש שמי רבה, פה עונים הציבור אמן. כמובן שאותו אחד שאומר קדיש עוצר, אחרי שהם אומרים אמן, ממשיך. יש כאלה, תמתין, שיענו אמן, אחר כך תמשיך. בעלמה, דברה כרעותה. כרעותה, לא כרעותה. צריך דגש בה, יש לך שם מפיק בה, כרעותה. כרעותה, בעלמה דיברה כרעותה, בעולם דיברה, שברה כרעותה כרצונו. וימליך מלכותה, וימליך הקדוש ברוך הוא את המלכות שלו, ויצמח פורקנה ויצמיח ישועה, ויקרב משיחה ויקרב את המשיח. עוד פעם פה אני ממן. בחי יחון, בחיים שלכם, מברך את הקהל שיסקו לראות את המשיח, וביום יחון, בימים שלכם, ובחיי דכל בית ישראל, בחיים של כל עם ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. מה זה בעגלה? לא אומרים בעגלה. בעגלה זה עגלה של תינוק. מה אתה רוצה? בערלה. יש גימל, דגושה זה גימל, וגימל לא דגושה זה רימל. רש ורימל, אז תגיד לי זה רש. לא, רש אומרים רש. יש לנו אותיות שפתיים. בו מף, בית וו מים פי. יש לנו אותיות גרון, גי חק. אלה אותיות גימל, יוד, חט, קוף. יש לנו אותיות שיניים, זה רץ, רר. שמעתם? רש עם אותיות שיניים. היא לא אותיות גרוניות, גי, גימל היא מהגרון. אבל הרש היא רש, זה זס רץ, כל אלה מהשיניים, נכן? גימל ורימל, אוקיי? רש ולא תטורו, ולא תטורו. מה זה ולא תטורו? יש כאלה אומרים מנחה, מה זה מנחה? תפילת מנחה, מנחה, מם, נון, חף, היי, מה זה? מה שתפילה של נכים? מנחה, חט. יש הבדל עצום בין חט לחף. יש הבדל עצום בין ג' לר'. יש הבדל עצום בין עין לאלף ולה ולה. יש כאלה אומרים, ולתפילתם, שאה. מה זה שאה? שואה, בר מינן. מה זה שאה? זה משהו שאייה שממה, זה שממה. לתפילתם שממה בר מינן. מה אמרת? לתפילתם שאה. ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. יש כאן אומרים מהרה. מהרה, מם א' רש א', זה כללה. תבוא מהרה לאדם שאשתו ובניו מברכים לו. מה אתה אומר? כללה? תפילתם מהרה, תפילתם כללה, תפילתם מהרה. ה. חבר'ה, יש הבדל עצום בין ה לעין לאלף. אחד יגיד אלוהינו ואלוהי אבותינו. מה זה אבותינו? הם עבים. מה אמרת? אבותינו, ולא גם לא, שכן אני רשומה אותם, אלוהי, אבותינו. מה זה אבותינו? מה זה המילה הזאת? זה בה? זה משנה משמעות לחלוטין. פעמים שנקודה משנה מקצה לקצה. תשמעו אנשים. בבוקר בויברך דוד, שם אנשים אומרים, עוני אבותינו. מה זה עוני אבותינו? עניים במצרים? עוני, יש הבדל בין עוני לעוני. עוני זה עוני, עני, אין לו כסף. עוני, דגש בנון, זה עינוי. עינו אותם שם. ותראה את עוני אבותינו במצרים, ולא את עוני. מה היו עניים? הלכו ככה, עשו שנורר. מה זה? מה פתאום? שני משמעויות לחלוטין. למשל, ואישי ישראל ותפילתם. לא תדגיש תשין, אישי, האנשים של ישראל. אישי אש, קורבנות. שני משמעויות. אני יכול לתת לכם דוגמאות מפה ועד אחר כך, שהמילה משתנית מקצה לקצה בגלל דגש או בגלל אות. עכשיו, אם אתה לא תשים לב, זה בעיה. אמרת משהו אחר לגמרי. כתוב משהו אחר, הכוונה היא אחרת, והאמירה שלך היא אחרת. לכן, חשוב מאוד שאדם ילמד את הדקדוק, וילמד להגיד את הדברים נכון. לדעת להוציא אותיות, הגמרא אומרת חיפנין וביישנין. מה זה חיפנין? גרים בחיפה. בישנין, גרים בבית שען. אלה אומרים, חט, ה.
ויקרב כמו פרסים, ויקרב משיה. שמעתם את הפרסים? קרב משיחה ויקרב משיה. המבדיל בין קודש להול. יש הול, יש סלון, מבדיל בין סלון להול. מה הול? חול! הול! חזק וברוך. מה הדין שלהם? עולים לתורה, עולים להתפלל עליו חזנים או לא? לא מעלים אותם חזנים. חיפנים, מה הם עושים? עין א', א' עין. לעולם השם דברך ניצב בשמיים. לעולם? לעולם. איפה העין שלך? שעה! עשה למען שמך. למען ולא למען. מה זה למען? עשה למען שמך. האותיות חייבות להיות דגושות אצל האדם. אני התרגלתי אפילו בדיבור שלי, שתשימו לב, גם שאני מדבר, אני כבר, זה רץ לי לבד, חטא ועין וקוף, אתה מתרגל, אני בעל קורא, אני קורא בתורה. מה, נעשות ליצנות? מה תקרא בתורה? צריך לשים לב, זה משנה משמעות מקצה לקצה. עין ואלף, או חטא והה, או קוף וחף, זה נורא והיום, זה שינוי מקצה לקצה. לכן צריכים לשים לב, להגיד נכון. אז לקדיש צריך להגיד יפה. יש כאלה אומרים התגדל והתקדש. התקדל. מה זה התקדל? בר מינן זה לשון של כללה. בא לברך ונמצא מנעץ. מה אתה אומר התקדל? אני שומע אנשים, ושזפה ורפואה, נשמע כאילו מוכר שזיפים ועגבניות. מה שזפה? מאיפה הבאת המילה שזפה? שזבה. שזבה זה גאולה. רחמנה שזיב, רחמנה פירוק. שזיב זה תגאל אותנו. מה זה שזפה? למה להגיד שזפה? אז בואו נראה, התגדל והתקדש שמה, נקודה באה, רבה. בעלמה דברה כרעותה, גם כן כאן, כרצונו, וימליך מלכותה. דגשים בכל האלה, ויצמח פורקנה, הפורקן שלו. אין מילה פורקנה. בואו ניקח דוגמה, ארץ נתנה, יבולה. יש מילה כזאת יבולה או אין? אין. אז מה זה יבולה? יבול. מה זה יבולה? אין מילה יבולה. במקום להגיד יבול שלה, יש דגש בה, יבולה, יבול שלה. תקחו לדוגמה בבוקר, יושב רוחו, יזלו מים. אין מילה כזאת יושב, ינשב. הרוח נושבת או שבת? נושבת, תמנון. על מה צריך להיות? ינשב רוחו. גם משיב הרוח, מנשיב הרוח. מה עשו? חכמי הדקדוק והלשון, חכמי ישראל, במקום לעשות לחנון, מנשיב, בלגן, שמו שין, בתוך השין דגש. משיב הרוח ומוריד דגשים. הנקודה בשין הופכת את זה כמו מנשיב. גם ישב רוחו, ישב ינשב. יזלו מים, אינזלו מים. מים נוזלים, נכון? אינזלו, צריך להיות כתוב. שמו לך דגש בנון, יזלו מים. מי שאומר בבוקר, ישב רוחו, יזלו מים, מה אמרת? אין מילה כזאת. אין ישב ואין יזלו. יש ישב ויש יזלו. יזלו מים. יזלו כמו ינזלו. אדם אומר בבוקר משיב הרוח ומוריד הגשם, משיב, מחזיר. אתה משיב, אתה מחזיר. זה המשמעות? לא. הרוח נושבת, אז השם מנשיב אותה. מי גורם לרוח לנשוב? הבורא יתברך. משיב הרוח ומוריד הגשם. וצריך כמו שאני עושה, כן, כל כך הזה, שלא יופו לו השיניים. לא אמרתי, משיב, די, נקודה בשין. יופי. אז לשים לב. אז דגש בסוף, כשאני אומר, ארץ נתנה יבולה, זה יבול שלה. במקום להגיד יבול שלה, אני אומר את זה מילה אחת, יבול, יבול, לה, היבול שלה, יבולה. אני אומר יבולה, אין מילה כזאת. אמרת שטויות. אז לשים לב, זה משנה. אז זה לא סתם ששמו מפיקים בסוף האותיות, אין סתם. יופי, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה, בחיי חון וביום חון, ובחיי דכל בית ישראל, בערלה ובזמן קריב, אמרו אמן. רק החמן יהיה שמה רבה מברך לעלם. נכון, זה הציבור עונה. אתה, בתור אחד שאומר את הקדיש, לא צריך להגיד אמן. אני שומע חבר'ה שאומרים קדיש, הוא אומר ביחד אדם, אמן יש מה אתה אומר אמן? אתה אומר קדיש. אתה תגיד יהיה שמה רבה, בלי אמן. אתה לא אומר אמן. אמנם, שלגבי ברכו, אני רואה כאלה טועים. ברכו את השם המבורך. שעולים לתורה בעיקר, אני רואה אנשים טועים בזה. הוא אומר להם, ברכו את השם המבורך. והם עונים לו. כמובן, ברוך השם, ברוך לעולם ועד. מה הוא צריך לעשות? לחזור עוד הפעם. למה? אומרת הגמרא, כדי שישתף עצמו עם הציבור. מה אתה אומר להם לברך את השם ואתה לא מברך? תחזור ותאמר, ברוך השם, ברוך לעולם ועד. אני רואה כאלה, ברוך את השם מבורך. הם עונים לו ישר, אומר, ברוך אתה השם, השם בחר בנו. מה אתה עושה? למה לא חזרת להגיד, ברוך השם, ברוך לעולם ועד? מה אתה לא מברך את השם? אתה מצווה עליהם ואתה לא, אתה מחוץ לכלל? תחזור. תחזור בעצמך ותאמר גם כן, ברוך השם, ברוך לעולם ועד. אבל בקדיש, לא אומר אמן. אתה ממשיך, יהיה שמה רבה, יהיה, ולא יהיה,
עם ה, יהה שמה רבה, מברך, לעלם ולעלמי, עלמיה יתברך, וישתבח, ויתפאר, וידרומה, ויתנסה, ויתהדר. ועוד פעם, ושאני אומר, ויתעלה, ויתהלל, כל אלה יוד, ולא א' יוד. יש כאלה אומרים שמה ישראל, השם אלוקים, ישראל, יש אי שקוראים לו ישראל. יש מלא איים. השם מלאך ישמעו, ישמחו איים רבים. מה זה אי? ישראל, יוד, ישראל, ולא ישראל. אי, זה מרן פורש, שולחן ערוך, סימן סמך, א' כותב, כאילו אמרת א' יוד, ישראל, אין מילה כזאת. ישראל, שימו לב ליוד, ישראל. יוד, אל תגיד ישראל. השם אלוקנו, השם אחד, ולא אחד, חד, מה זה חף? אחד, חט, יופי. ואהבת, שימו לב, הבדל משמעות מקצה לקצה. יש כאלה אומרים, ואהבת את השם אלוקיך. אהבת, פעם אהבת אותו בר מינן, היום כבר לא. ואהבת, פעם אהבת. ואהבת, ציווי. אני מצווה אותך לאהוב את השם. ואהבת, שני מינים, אשר אנוכי מצווך היום, על לבביך. כן, יש כאלה, וקשרתם אותם לאות על ידיכם. ידיכם, אתה קושר תפילין שתי ידיים? יש שם... יש שם ידכם, הדלת יש לה שווה, וזה שווה נח ולא שווה נע. שווה נח, ידכם, יד אחת, לא שניים. למה ידכם? למה אמרת ידכם? ממניחים תפילה שתי ידיים? תכין תפילה על יד אחת, רק על יד כהה, יד שמאל, או למישהו יותר יד, על יד ימין. אבל למה אתה אומר ידכם? אף אחד לא מניח תפילה בשתי ידיים. מי שמניח תפילה בשתי ידיים עובר על איסור דאורייתא של בל תוסיף. אז מה? אז שים לב. יופי. אז אני אומר קדיש, אני אומר אותו בכוונה. ובצורה נכונה, והכי חשוב, מי שרוצה לא להתבלבל ולא יודע את זה היטב ודאי, מתוך הסידור. לאט לאט, לא מראה לה אף מקום. וגם אומרים, כשכמה אנשים אומרים ביחד, לשים לב, להיות באותו קצב. אתה רואה את ההוא, בכלל הגיע עליך לעושה שלום, זה נמצא בהתחלה, מה זה השטויות האלה? זה לא נכון. חבר'ה, תהיו צמודים אחד לשני, ביחד, מילה ומילה. התגדל והתקדש, שמה רבה. לאט לאט. התגדל והתקדש, שמה. אל תבלע גם שין אחד. כל עוד פה רבותיי זה עולמות. עולמות, עולמות, עולמות. זה כמו אחד שכח רק חוט אחד בארון החשמל. שכח ג'וק אחד בתוך המערכת של האלקטרוניקה. הכל משתבש, נכון? רבותיי, זה עולמות עליונים נשענים על אותיות, על אותיות, על המפיקים. מה אתה? תהיה רציני. תיקח את זה ברצינות. אל תעשה מזה צחוק. אם אנחנו ניקח את הדברים האלה, רבותיי, בצורה אחראית כזאת, ונבין שזה ממש עולמות עומדים על זה, וכל מלאכי השרת עוצרים, שעם ישראל משבח את השם. המלאכים עוצרים, לא זזים. אתה עכשיו מדבר עם השם, משבח אותו, תעשה זה יפה. אתה נושא כתר אל המלך. זה לא בדיחה. אז תהיה רציני. יפה. יופי. עכשיו, זה, אני מדבר עדיין על האומר קדיש. בסדר? איך הוא אומר את הקדיש? אז אנחנו אמרנו, יש אמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריחו. עוד פעם שמה. לעלה ולא לאלה. אלה? אני לא מכיר את אלה. מי זאת האישה הזאת? לעלה. מן כל ברכתה ולא מכל. יש בזה מחלוקת. האם צריך לומר מכל ומן כל? מרן עובדיה מביא, רב עובדיה מביא ראיות ברורות לומר מן כל ברכתה. כדי שיהיה כף חי תיבות, כוח מעשה וגיד לעמו, לאלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן, בעלמה, ואמרו אמן. לאלה, למעלה מכל הברכות, מן כל ברכתה, כל הברכות, שירתה והשירות, ותשבחתה והתשבחות, דאמירן בעל מה שאנחנו אומרים בעולם, ואמרו אמן. אחר כך מתחיל יש של המרבה מן שמיה, או קדיש על ישראל, או קדיש תתקבל. מה באמת הכלל, מתי אומרים קדיש על ישראל, מתי יש למה, מתי תתקבל? תתקבל קודם כל זה תמיד שייך רק לחזן, זה סוף תפילה. שחרית זה אחרי הובה לציון, נגמרה התפילה. שם אומרים קדיש תתקבל. שם החזן אומר קדיש תתקבל, שמבקש מהקדוש ברוך הוא שיקבל את התפילה שלנו עם התפילות של כולם ישראל. במנחה, חזן אומר קדיש תתקבל אחרי תפילה לדוד, אחרי שסיימנו את החנון, נכון? אמרנו לדוד ואמרנו אבינו מלכנו, אומר שמה קדיש תתקבל. בערבית, מיד אחרי סיום תפילת 18, יהי שם השם ברוך מתה ועד עולם, אומר חזן קדיש תתקבל, שיקבלו את התפילה שלנו ברצון. אחר כך, מה הכלל מתי אומרים קדיש על ישראל, מתי קדיש יש למה? קדיש יש למה אומרים אותו אחרי תורה שבכתב. קדיש על ישראל אומרים אותו על תורה שבעל פה. מה זה אומר? תורה שבכתב, כל התנ"ך, תורה, נביאים, כתובים, למדנו, קראנו תהילים, סיימנו, מה אומרים?
קדיש, יש למה. הנה תראו בבוקר, אחרי שסיימנו שיר של יום, מה זה שיר של יום? תהילים. אמרת הושיענו, מה אתה אומר? יש למה. סיימת, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אמרת פתאום הקטורת כיצד. מה זה? מה זה תנו רבנן? תנו רבנן זה גמרא. מה אתה אומר? על ישראל. יופי, הכלל ברזל, תמיד. לא משנה, לא רק בתפילה. עכשיו למדו פה שיעור תורה. השיעור תורה היה שיעור על תורה שבעל פה, על ישראל. שיעור תורה על תורה שבכתב, למדו חומש, למדו נביא, למדו כתובים, למדו תהילים, קדיש יש למה. ברור, נכון? יופי. זה הכלל, כלל ברזל. עכשיו, עוד דבר, שאני שם לב אליו הרבה פעמים, אני רואה שבערבית, שכשאין, או במנחה, או בשחרית, שאין מישהו שיגיד קדיש על ישראל בסוף התפילה, לפני לנו שבח, ברוך את השם המבורך לא אומרים קדיש. טעות מוחלטת. אסור לדלג על הקדיש הזה. הקדיש הזה אמנם זה קדיש יתום. קדיש יתום זה אומר שהיתום אומר את זה על אבא שלו. או על אמא שלו שנפטרו בר מינן. אבל זה קדיש מוחלט, מוכרח. ואם אין מי שיאמר אותו, יאמר אותו, החזן. לא מבטרים על קדיש. חייבים לומר אותו. וקדיש לא הורג אנשים. חבר'ה, יש אנשים חושבים שאם הוא יגיד קדיש, אבא שלו ימות. אח שלי, מי שמשבח את השם לא מתים מזה. עושים עבירות, לא מפחדים שאבא שלהם ימות. מקדיש הם פחדים. בית משוגעים. הנפשים מפחדים לעלות לתורה בפרשת הכללות. למה? שלא יקפוץ עליו כללה. אבל מה שכתוב בספר תורה, שמי שיעשה את הדבר הזה, יקבל כללה, הוא לא מפחד לעשות. זה לא מדרוב. זה מדרוב מדאורייתא ומדרבנן עם חותמת. משוגע לגמרי. אחד מפחד לקרוא מה קורה למי שיש לו מחלה כזאת וכזאת, והוא הולך ואוכל את הדברים שגורים למחלה הזאת. זה לא משוגע? מה אתה מפחד לקרוא? תורה זה שמו של הקדוש ברוך הוא, זה מביא רק בכלל לאדם. לכן, צריך להיות קצת יותר מחושבים במה שאנחנו עושים. אוקיי, מה רצית לשאול? מי שפורט רצה לשאול שאלה? זה כעתה, אני תמיד. אין פה שאלה? לא, נענה, תגיד. אם הוא אומר דרכות, רבנה לדורך, ואחרי זה... מישהו רוצה להגיד את הקדיש, אפשר? הוא כבר אמר ברכו? כן. לא, מה כן? מי אמר ברכו? שיגיד קדיש, אם יש מי שיגיד קדיש, שיגיד קדיש, למה לא? כן. טוב, לענייננו, מה שעה כבר? 27. יש לנו עוד כמה דקות, אז בואו נראה עם זה. אז לגבי הקדיש, רבותיי, לא לוותר על קדיש, לא האומר ולא השומע. לפעמים אנשים יש להם טלפון, אוי כמה אנשים לא חכמים, כמה הם לא חכמים, כמה הם לא שוחחים טובים. אם עדיין היה מבין ערך של קדיש, אז זוהר הקדוש אומר, היה נוח לאדם לבוא לעולם הזה רק בשביל לענות פעם אחת, אמן יש מרבה ומיד למות, אם היה יודע מה הערך שלו. אתם שמעתם? והוא לוקח את הטלפון, יוצא החוצה. משבחים את המלך, אתה יוצא לפטפט? תגיד, אתה רציני? לא, טלפון דחוף. מה, מישהו מת? מה, אתה קלינטון? מי אתה? מה אתה מבלבל את השכל? אם השם רוצה לתת לך את הטלפון הזה, ובאמת זה לטובתך, הוא לא יעזור לך להגיד לך אותו אחר כך? והפוך, כשיצאת, אתה תפסיד מזה. למה? למה? אני לא מבין, משבחים את האבא שלך, את המלך, הגדול, הגיבור והנורא, ואתה יוצא החוצה? אני לא רוצה לקטרג על אף אחד, אבל אני רוצה להעיר את האוזן. אנשים באמצע סרט לא יוצאים. באמצע סדרה בטלוויזיה, אוף, יאללה, עכשיו באמצע סרט אתה בא לי? ובאמצע שבח של הקדוש ברוך הוא, יש פה מספיק שישבחו אותו, אני... חבנו עליי, חבנו עליי, חבנו עליי. הרב, תתפלל בשבילי. מישהו אמר לי, תתפלל בשבילי. אמרתי לו, אל תאכל, אני גם יאכל בשבילך. מה תתפלל בשבילי? לך תניח, תביני בעצמך, תפלל בעצמך, תגיד, אתה נורמלי? אני גם אקנה דירה בשבילך, אני אגור בה ואתה תהיה הומלס, אני מכוון להוציא אותך, אל תדאגח שלי, הכל בסדר. מה זה הקשקושים האלה? אני לא מצליח להבין. מה זה הבלבולי מוח האלה? הלו, זה בורא עולם, זה אבא שלך, זה הלו, הוא אביך, קניך, הוא עשך וכונניך, משבחים אותו ואתה יוצא החוצה? זה רציני? ממש לא רציני. חבר'ה, כל אחד מאיתנו יהיה העבד של המלך. אני אמן ביתו של הקדוש ברוך הוא. אני לא מפסיד מילה אחת בתפילה, אני לא מפסיד קדיש, אני לא מפסיד קדושה. אני אעשה כל המאמצים כדי להרוויח כל אמן בחזרת השעץ. מה זה לדבר? מה זה לדבר? אני לא מציע, מה זה לדבר בחזרת השעץ? מה זה, בית כנסת באת לקשקש? אני אומר, רבותיי, דעו לכם, אנחנו מצאים עכשיו במצב לא פשוט בכלל. לא פשוט. כל הקורונה הזאת וכל הבלגן הזה, ועכשיו אומרים שהגיע איזה זן חדש, הזן את הכל, אני יודע מה, כל יום יש מוטציות חדשות, יושבים לך שם מחכים, איך שמביאים חיסון, לוחצים על הכפתור, מוצאים שחררים אחד חדש לאוויר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם סומכים על חיסונים? אני אראה לכם מה זה. תחזרו להיות בני אדם, תשמרו על קדושת בית הכנסת, תתפללו כמו בני אדם,
תברכו, תשבחו. יש בשולחן ערוך, סימן נונה, מרן כותב, שכל מי שמדבר בקדיש, חזרת השץ, חזרת השץ גוערים בו, והוא חוטא גדול, וגוערים בו, וגדול עוונו מנסו. המשנה ברורה מביא שמה, שכתוב במדרש, בתנא דבי אליהו, שמה כתוב רבי חמה, חזיה מחמה רואה את מי? את אליהו הנביא, שהוא נושא, הוא נושא, רואה שם אלפים של גמלים טעונים אף וחמה. אתם יודעים מה זה אף וחמה? שלא תדעו. זה מלאכי חבלה שמשה רבנו פחד מהם. משה רבנו כתוב, כי יגורתי מפני האף והחמה. זה מלאכי חבלה שמביאים לעולם בר מינן. קורונה זה ג'ולות. אמר לו, כל אלו למי? אמר לו, לאלה שמדברים בקדיש, בקדושה, בחזרת השץ, או בשעה ששליח ציבור חוזר על תפילת מעין שבע בליל שבת, כל זה בשבילם. על מה העולם עומד? עדיין על ידי הקדיש שאנחנו אומרים, אנחנו מחריטים את כל המשחיתים האלה. אנשים לא מבינים מה זה קדיש. אנשים היו יודעים, היו יודעים, זה חיסון. רבותיי, זה חיסון. מה אתה משחק? תגיד לי, אתה בא לבית כנסת, אז אתה מבין ערך של בית כנסת, אתה מבין ערך של תפילה. וכאן אתה בא לעשות שטויות. אני באמת, חבר'ה, בואו נהיה קצת יותר בוגרים, יותר חכמים, יותר מעריכים, יותר מבינים עניין. הרי אתה כבר בא לבית הכנסת, אתה כבר יודע מה זה תפילה, כי אתה מעריך את התפילה, שזה באת. אז פה אתה בא ומפטפט, הפסדת פה אמן יש מרבה, אתה יודע מה זה להפסיד אמן יש מרבה, די זה עונש, זה הדבר הזה. אתה יודע איזה הפסד זה מצד אחד? לא די שהפסד את הנצח והפסד את הדברים גדולים ועצומים של, של, של גן עדן, גם, לא רק זה, גם קבל עונש חמור מאוד. למה? לא חבל, באנו בתכנס כדי לענש. אחד כזה עדיף לו להתפלל בבית. מי שבא בתכנס מדבר בקדישים, אני מודיע לך נאמנה, אני לוקח אחריות עליך. תשמע בקולי, תפלל כל החיים שלך ביחיד. אני מבטיח לך, בעולם הבא תאשים אותי. אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה. מי שהולך בתכנס לדבר בקדיש, בקדושה, בחזרת השץ, שמע מה, תגיד בשמיים, הרב זר אמר לי, אני לוקח עליי את האחריות. תפלל כל החיים שלך ביחיד, אל תעלה לתורה, ואל תגיד קדיש גם על אבא שלך. שמע מה אמרתי לך, אל תלך. אם היית יודע מה זה העונש הזה, אם אני הייתי אומר את זה מעצמי, אז הייתי מפחד להגיד. זה כתוב בספרים ככה. זה חתיכת תיק. זאת אומרת, לבוא לבית כנסת זה אחריות מצד אחד. רווח גדול, צד שני, פחד אימים. לבוא לבית מקדש זה דבר גדול, אבל לחלל לקדושתו, אוי ואבוי. אז צריך לדעת, ארץ ישראל, מי שנמצא פה, אשריו ואשר חלקו, כל מצווה שהוא עושה, וואו, פי כמה מחוץ לארץ. אבל מאידך, ארץ ישראל זה אחריות גדולה. כל העבירה פה זה פי 100 מעבירה מחוץ לארץ. שתבינו את זה, זה פלטין של מלך. ככה זה כתוב בחז"ל. זה לא דברים שאנחנו ממציאים מהראש. השיעורים הרבנים אמרו, מה אתה חושב שאנחנו, יש לנו פה, אני בא מחליט, טוב, לא משנה, אני מתיר לך. חושבים שרב יכול להתיר, לאסור, מה זה פה, מה זה בעל הבית על העולם? יש תורה, יש הלכה, יש שולחן ערוך, מה כתוב זה מה עושים? אז אני אומר, באמת, בואו נהיה רציניים. מי שיודע שהוא בא לבית הכנסת ומבלבל את המוח, שמע בקולי אח שלי, אני אומר לך עצה טובה מחבר, לא רב, חבר שלך. אל תתפלל לבית הכנסת, שמע לי. אתה בא בשבת, מדבר בקריאת התורה, אני לא רוצה להגיד לכם מה כתוב על אנשים שמדברים בקריאת התורה. אני רוצה לפתוח את הפה שלי אפילו. אתם לא מבינים איזה אנשים קשים מדובר על זה. הוא בפתחו עמדו כל העם. אסור לדבר, אסור לספר שלפתח ספר תורה, אפילו בין גברה לגברה, בין עולה לעולה אסור לדבר. אנשים מדברים בקריאת התורה, יש בתי כנסת שזה שמה, ההוא קורא וכולם פטפטים. סגרו את הבית כנסת, שמעו לי, סגרו אותו, על מנעונו בריח, תרתחו אותו, שלא ייכנסו לפה. אתם עושים עבירות, אל תקראו בתורה, אתם עושים עבירות. איך זה נראה? משבחים את המלך וכולם פטפטים, אתם נורמלים? איזה כבוד של תורה ובזים אותה? אבל אלה אנשים שהביאים צרות לעולם. שלא יתפללו, שילכו הביתה, תקרא בשבת בבית, תקרא קריאת שמע 18 וזהו, עדיף לך, תשמע לי, אל תתפלל בכלל גם. אל תבוא לבית כנסת. כך כתוב בפסוק. ומי ביקש זאת מידכם רמוס הצהריי? כך צועק הנביא. מי ביקש לך לבוא לפה? אתה בא לפה לעשות בלגן? לך הביתה. לכן אני אומר, אחים יקרים, באמת אני אומר לכם את זה מאהבה, מלב אל לב. לכל מי ששומע אותי, גם דרך האינטרנט, תקשיבו מה שאני אומר לכם. אני אומר לכם את זה מלב אוהב. בית כנסת זה לא מקום לבלבולי מוח. סכנת נפשות. ויותר מזה אני רוצה לומר לכם, שכתוב בראשונים, שאם אחד מדבר בבית הכנסת, צריך לגעור בו, נכון? כך אומר מעל השולחן ערוך. אתם יודעים למה? למה גוערים בו? יש אחד מגדולה ראשונה, הוא זוכר מי זה, אולי הכל בו, הוא אומר שאם אחד מדבר בתפילה, הוא יכול להגיד לך, מה אתה מעיר לי? מה אתה אבא שלי? מה אכפת לך? מה אכפת לי? אתה יודע מה כתוב הכל בו? כי מדומה זה הכל בו. מי שמדבר בתפילה, הוא גורם לתפילה של כל הציבור לא לעלות. זורקים את תפילה של כולם.
אז אכפת לי או לא אכפת לי? תגיד לי, אני פיניתי לעצמי את הזמן, באתי את כל הדרך עד בית כנסת, ובגלל איזה אידיוט כמוך, אני צריך להפסיד את התפילה. למה? מה אתה באת עד כאן לפטפט? לך הביתה שלך. מה זה הדבר הזה? אתה גורם צרות לכל כלל ישראל, אתה לא מבין את זה? לך הביתה. בצורה הכי יפה אני אומר לך את זה, לך הביתה. מרן אומר גוערין בו. לא מדברים איתו יפה. לא, לא. עכשיו, אני לא בא להגיד שנעשה את זה, כי זה לא עורר מהומות בית כנסת. אבל לפחות שכל אחד מאיתנו יבין את גודל האחריות שלו. אתה גרמת את התפילה של כל הציבור הזה הולכת לפח. מה דעתך? מה אתה הולך לקבל בשמיים? כל הכבוד, הגעת לבית כנסת? או שהולכים להכניס אותך לאיזה דוד? מה אתה אומר? אני מציע לכל אחד להתחיל לשמור על עצמו, ולהתחיל גם להעיר לאחרים בצורה יפה, אחרי התפילה, אפילו לא באותו רגע, לדבר על זה בית הכנסת, לשתף, לעשות חבורות של מצווה, לדבר על זה. חברים, בית כנסת, בואו נשמור על קדושתו. אם אנחנו נשמור, אני מבטיח לכם שהשם ישמור עלינו, ואנחנו לא צריכים לפחד לא מקורונה ולא מגרנולה ולא בלבולי מוח. הכל יהיה בסדר, הכל יתהפך עלינו ועל כל ישראל לטובה ולברכה, אמן כן ירצו.